שנה של הקבוצה המקומית. אמיתי, רוברטס מגיע לחסימה ומסתובב, אמיתי נותן את זה להופמן, חופשי בצד השני לשלשה, שני עיבודי כדור בשתי התקפות של אור סולומון. יניב סולומון כמובן. זהו ביל, מוריד את זה מתחת לסל לטיין, לא, בחוץ, סולומון נוגע, אבל הכדור נופל לידיים של דן. דן, התקפי, אגרסיבי. ניר. הולך פנימה, ניר, זריקה קשה. כדור חוזר בידיים של ניר, הוא מוציא את זה לליפשיץ. ניר עולה שוב. מצ'אפ מעניין מול טל דן, מנסה, מכריח. כדור חוזר נוסף של רמת גן גבעתיים, אולי ליפשיץ עם השלש. ההתקפה של נס ציונה מתחילה מאוחר, הופמן. שמונה שניות ראשון הזריקות, הופמן עם הקרוס אובר, עוצר לחצי מרחק. שלחת לו את השיניים. תודה רבה, אינה. כן? שלחת אותו ל... לא מצליח. ובן דוד, הוא דוחף קדימה את הכדור, נותן אותו לגולן גוט, חשב על הזריקה, חשב עליה עוד פעם, הנה גוט. לוקח עוד שלושה, לא, אבל גם פיצ'ון לא ראה, איזה אסיסט לרוב. יהיה בצד שמאל. ביל, מוציא את זה לשלושה של סטולרו, נכנסת. לא, אם הוא יתחיל. דש, בנס ציונה, ביל, נותן את זה לדן, עולה סטולרו, ליפשיץ רודף אחריו. סטולרו נותן את זה לגוט בפינה השנייה. הוא שומר, הוא נכנס דרך ההגנה, לא דרך התקפה, פטני, מה מאוד. טל דן, הולך על שניים, קולע. שמע, זה חבר'ה שיודעים מה הם רוצים לעשות על המגרש. טל דן, הופמן, עם החדירה הפנימה, הנה סולומון. חצי מרחק, כדור שלו בחוץ. סולומון לא מצליח להיכנס למשחק. שלוש נקודות, כולן מקו העונשין. הופ, לסיונה שעה. לקחת את הזריקות, גם אם לא נכנסות לקחת אותם, להכריח את ההגנה לצאת אליך. הנה רוברטס רוצה להחזיר. רמת גן גבעתיים חוזרת לחמישייה הראשונה שלה. מאדן עובר את ביל. שמאדן נמצא שם בכל רגע של המשחק. רוברטס, עוד שלשה, גם היא נכנסת, מה קורה כאן? אבל הם משחקים גדול. על הסאוויר, הוא משחק כמו סנדר, עומד על 96-97. שום משאירים את רוברטס חופשי, הכדור ב-1:47. דקה ושמונה שניות לסיום הרבע השני. דן מתחיל את התנועה, נותן אותו לפיצ'ון. שמונה שניות. פיצ'ון וביל איתו, קוקייה. לניר, מאדן עולה מקבל, שלוש שניות, שתי שניות. מאדן, שוב הוא קולה! עכשיו הוא מגיע אליו. מוציא את זה להופמן, חופשי לחלוטין! אבל הסוער אומר... עד עכשיו... מאדן עם החדירה! אין עבירה! מעניין, איזו מסירה של טל, טל לרוברטס! שוב רמת גן גם הייתה ממהרת עם עול הסוער, אבל הופמן, עם שלוש העבירות שלו, וזהו מומחה, ולקחת את הכדור ככה. גוט, במעבר! בום! עכשיו, מאדן עוצר, מחפיד. הוא צריך שהשעון ייגמר כדי לקלוע. טל דן, הנה ביל, הוא חופשי גם כן, פיצ'ון! משאיר אותו בחיים. ביל נותן את זה להופמן, חופשי לחלוטין. ריבאונד של גולן, גוט! וגם עבירה, ופיצ'ון ועולה סאוור שם מתחת לסל. ועולה סאוור, ביון 69. ביל מוציא את זה החוצה להופמן. הופמן עם החדירה, על קוקייה, טל דן מוציא לגוט. סוף שעון, גוט מחזיר את זה לדן, רוברט סופס עמדה, גוט מקפיץ, סליחה זהו דן כמובן שמקפיץ, ומסיים. נותן אותו לגוט. הופמן, דן עם החיתוך הזה, מול הסאוור, מאדן רוצה את זה לבד, לא טוב, ליפשיץ כמעט וחוטף, שלושה על אחד עכשיו במתפרצת, הנה ביל, ביל, שתי נקודות וגם עבר. עולה סאוור, עולה סאוור, מאחתי, אבל ליפשיץ עם הכדור. הולכים פנימה לעולה סאוור, מחזיר לליפשיץ, לשלושה. תשע נקודות לליפשיץ, שלוש משלוש מחוץ הקשת. טל דן מנסה לבד, יש נגיעה בטבעת. אנחנו... כל הקהל על הרגליים. הקהל על הרגליים מחכה להופמן. רוברטס מגיע לחסימה, הופמן עם הכדור הזה לרוברטס, שתי נקודות וגם עבירה, הופמן עם האסיסט, רוברטס עם הסיומת.
איזה מעל את זה לרוברטס, לא מצליח, שלושה, שניים ומתפרצת, יש עבירה לתת לנס ציונה, אולה סאוור, מחטי. מה זה מחטי? כדור לקורה. טלדן, להופמן, יש שם עבירה ב-75% מהקו, בסך הכל. מדן, שלשה, היא בחוץ, הריבאונד של רוברטס, ונס ציונה עולה ל-1-0 ברבע גמר פלייאוף הליגה הלאומית, אחרי ניצחון 90-82 על רמת גן גבעתיים, ניצחון קשה אבל חשוב חשוב עבור המאמנת המובילה לעלות לליגת העל.